אני אראה לכם עכשיו את ארון הקודש. אז כל בית ישראלי או יהודי יש לו את ארון הקודש שלו. למטה יש כל הספרים שקשורים בענייני הקיבוץ, פה יש כל הספרים שקשורים בענייני ניהול, קצת ספרי שירה, אבל השורה החשובה ביותר בעיניי ושלי זה השורה שלי של כל מה שיש על מלחמת יום כיפור, וכמובן לי למעלה התצה של סואץ, שזה התפילין שלי בבוקר ובערב. שלום מזימן, צהריים טובים. צהריים טובים, מה שלומך? השבח לבורא חום. השבח גם לבורא המזגן, לא? מן הסתם ג'ינג'י כמוני זה חשוב. אתה מחזיר אותנו עכשיו כמעט 45 שנים לאחור. נכון. מלחמת יום הכיפורים. כן. איפה היית? ביום האחרון של המלחמה אנחנו השתתפנו בקרב בעיר סואץ. אנחנו רוצים לארגן פגש, ואנחנו מחפשים את כל מי שהיה שם. מתי זה יהיה? כ"ח בתשרי, שזה גם מהמילה כוח, וגם זה היה התאריך העברי שבו נכנסנו לעיר. מה שיש לנו כאן זה את המפה של העיר סואץ מאוקטובר 73. אנחנו ירדנו מהאוטובוס בנקודה הזאת, שזה נקודה שאם אני אבוא לשם מחר אני אזכר בה ואראה אותה, לא תהיה בעיה לטעות. החיילים שאני מחפש זה החיילים של חסדאי, אלה אני מחפש. המדור לחיפוש קרובים התחיל בדצמבר 1945, הייתה יוזמה של הסוכנות היהודית, שהתחילו להבין אפס קצהו של מה שקרה בשואה. נותקו הקשרים, לא היו קשרי טלפון, לא היו קשרי התכתבויות כל השנים האלה. איך אני מוצא עכשיו את קרובי המשפחה שלי? הפורמט היה רשימות שמיות. רוזה לובנקרנץ מווילנה מחפשת את אחיה ינקל. כלומר, אותה רוזה הגיעה לעמדה של הסוכנות היהודית באחד ממחנות העקורים באירופה, אמרה, אני מחפשת את אחי ינקל. אברהם גוטליב, בן אשר, מוצאו מאודסה, אוקראינה. כל היודע על מקום הימצאם, מתבקש להודיע על כך למדור לחיפוש קרובים של הסוכנות היהודית. זה היה ממש מוסד שבשעה 1 בצהריים עוזבים את השדה בשעות החמות. אז מהדורת חדשות מרכזית ביום הייתה ב1:30 בצהריים, ואחרי מהדורת החדשות האזינו למדור לחיפוש קרובים, מי מכיר, מי יודע, נא לפנות אל המדור לחיפוש קרובים, תא דואר 91, ירושלים. אז בואו נחזור, איציק, אתם נכנסתם אל העיר סואץ, נכון? כן, חברת הפיקוד של חסדאי, הם היו כנראה על זחלם או שניים, 2 משאיות ואנחנו האוטובוס. לא היה לנו מה לתת לנו, עם מה לנסוע, אז נתנו לנו אוטובוס. שמו את כולנו עם חגור והכל, וקדימה, אתם תלכו לכבוש עיר. מה זה אוטובוס? משוריין? מה זה משוריין? אוטובוס של אגד. מי שולח אוטובוס זה כבר לוועדות החקירה. באותו יום אני לא ידעתי כלום, אף אחד לא ידע כלום. הייתה פקודה, נו, הסוף, לא הייתה מפה ולא הייתה תצה. אמרו לנו, תיסעו בשיירה, נכנסים לכבוש את העיר, העיר בעצם היא ללא אויב. איך אומרים, הולכים להחתים את המושל על כתב קנייה, משהו כזה. כשכולם היו בתוך העיר, פתחו באש, עשו מערב לכל הכוחות, ביחד. התכנסנו בחדרים, 5 מטר מאיתנו מתפוצץ RPG, והם העיף אותי לתוך החדר, ונכנס לי רסיס במרכז העצבים של היד, בעצם היא משותקת, והיינו 3, מצאנו את עצמנו ככה לבד בחדר, שם היינו להערכתי 3 שעות. אני לא חשבתי לרגע שמישהו יבוא ויוציא אותנו משם. תגיד, הזיכרונות עכשיו שאתה מסתכל לאחור, 45 שנים לאחור, הייתם במצב מאוד לא קל, מאוד לא ברור, ולא ידעתם גם שזה היום האחרון למלחמה. לא, אנחנו ידענו אז, כי באוטובוס שמענו בבוקר את השירים היפים ואת ההודעה על הפסקת האש, והפקודה הלא מסודרת הייתה, כנסו לעיר, אין התנגדות. אני מחפש את כל מי שהיה בכוח חסדאי בסואץ, את כל מי שהיה באוטובוס, ואת כל מי שהיה במשאיות, ואת מי שהיה בחבורת הפיקוד ליד חסדאי. כל הקבוצה הזאת. כמה אנשים הייתם? באוטובוס אני יודע שהיינו בסביבות 30 איש, אני מניח שהיו עוד 60. אנחנו מחפשים כמובן כמה שיותר מהאנשים, כי אתם רוצים להיפגש
45 שנים אחרי, בתקווה שהכוח יהיה כמה שיותר מלא. ב-1968 הגיעו למסקנה שכבר אחרי יותר מ-20 שנה, אם לא שמענו עד עכשיו, מי יצוץ פתאום? משם והלאה, המדור לחיפוש קרובים נשאר משהו מאוד מיתולוגי. בשנת 2000 החליט ירון אנוש לקחת תוכנית קיץ ולייחד בה כמה דקות למדור לחיפוש קרובים. הגיעה כמות אדירה של בקשות. מה שקרה שזה לא היה קריין מנותק לגמרי, שקיבל שמות שהוא לא מכיר. הסיפור האישי הפך את זה לנוגע ללב בצורה יוצאת מן הכלל, כי פתאום אתה הרגשת שזה לא רק שמות, זה לא רק סטטיסטיקות. אני חושב שככל שבאמת הסיפור מרגש יותר, זה גם מניע אנשים לעזור הרבה יותר. הנה, יש לך דבר ראשון, זה חסדאי. גדלנו בתקופה שכולם היו אלוהים. המדריך בתנועה היה אלוהים. מנהל הענף בקיבוץ הוא אלוהים. הממשלה, הגנרלים, המ"כ, לא היו לנו סימני שאלה, היו רק סימני קריאה. אבל אני מאז לקחתי לקח אחד, אני יותר אין אצלי כזה ראה וקדש. אני מערער בעין על כל קביעה, על כל הוראה, על כל דבר שאומרים לי. זה מה שאני לקחתי איתי מהמלחמה. רק סימני שאלה. שמעון, בוקר טוב. הדואר עוד לא הגיע, כשהוא יגיע אני אתקשר אליך. הדואר זה מקום עבודתי. החלקי, יש לך שני תשלומים, אחד של איילת וקסלר ואחד של מיכאל רפפורט. אנחנו קיבוץ שהופרט. אז לפני שנה פתחתי חנות שנקראת מול הדואר. אני רושם עלייך. זה היה חנות לבגדים, יד שנייה, ספרים וחפצים. חברי הקיבוץ הגיעו לי דברים ואני מכרתי. מהר מאוד זה בעצם זה רק כיסוי. כל הסיפור היום זה שתייה. שינינו את השם של החנות לחנות יד שתייה. כשאמיץ נקרא מיציק, החנות פתוחה כל היום, אני לא פה. הילדים באים, לוקחים ורושמים. איזה טעמים הברד? אני כל הזמן מחליף, שואל את הילדים. הם מחליטים. אז זה פטל וזה שמתי היום פעם ראשונה פירות טרופים. כן, אז אנחנו יוצאים עכשיו בקריאה כללית בעקבות הבקשה שלך, איציק. מי שהיה בכוח חסדאי, או מי שהיה מסביב ביום האחרון למלחמת יום הכיפורים, 24 באוקטובר 73, או כל מי שמכיר מישהו שיודע על זה, שיספר לנו, ואנחנו ננסה להעביר לך את המידע כדי שאתה תרכז את האנשים. שלום, שמי משה, בקשר למלחמת יום הכיפורים. תודה. הפנטזיה הכי גדולה שלי זה שמי שאנחנו מדברים עליו מקשיב. אם באמת הבן אדם מקשיב עכשיו ושומע את זה בשידור חי, לא רק שאחר כך מספרים לו שזה מה שאמרו, זה נפלא, וקוראים לנו מקרים כאלה. הלו. שלום, משה? כן. איציק בוני, משמר הנגב, כוח חסדאי בסואץ. כן. היית בשקד? נכון. זה מוכר לי שהלכתי לאיבוד, ואני זכור לי שהיה היה קבוצה, היה כמו שסיפרת בדיוק. איפה היית אבל עד היום? למה לא חיפשת אותנו עד היום? הפסדתי, אני נכנס. זה לא עניין אותי, הראש שלי היה בתחייה, לא בדברים האלה. לא, כמה שנהרגו שם, לא נדבר על זה, לא נדבר על זה. היית עם זחלם של מי? של שקד או של מישהו אחר? אני צריך להתחיל לשבת ולהתחיל לשרשר בדיוק מה... אתה צריך שני דברים. אחד, יש לך את הטלפון שלי עכשיו. תבקש מהאחרים, אם אתה לא יודע, יש פייסבוק שנקרא כוח חסדאי בסואץ. תיכנס, שם אנחנו מודיעים על הכנס שאנחנו מארגנים. ממש צירוף מקרי. כל טוב, איש יקר. אוקיי, כל טוב. תשמע, זה מעניין, כי אני לא ידעתי ששקד היו. יכול להיות כן, עלו 3 חבר'ה על נגבש, אמרו להם תיסעו, והוא הלך לאיבוד. הוא יודע שהוא יצא עם חסדאי, מה הוא יודע יותר? היה חייל, מה אתה? ליעד, תמצאי לי רק גפרור, או להדליק את זה רגע. רק שנייה. אני חייל של תשל"ג, מחפש את הש"ג, שבכניסה לעיר ללא היסוס יאמר, כאן
אין כניסה לאוטובוס. בוועדת החקירה מה היא תברר? האם הש"ג כך מתברר? עשה נכון את כל העבודה, נהג כשורה, כדין וכמתחייב בפקודה. וכשיהיה משפט בפני בורא עולם, האם הוא יעמוד בשורה עם כולם? או אולי בהפתעה גמורה מאוד, אותו ישאירו בש"ג לעמוד. שלום יעקב. מה שלומך, מפקד? המדור לחיפוש קרובים זה ספר היסטוריה מרתק, זה ספר היסטוריה שאין כמוהו, כי אתה כל יום נחשף לאיזו רצועה אחרת, איזה פס אחר מההיסטוריה, אתה לא יודע למה אתה הולך להיחשף. תגידו, כמה משאיות היו בסוף? 2. 2? כן, אבל שומרים על זה... עדיין. מה זה למה? עם הדיין. כן, עדיין. אתה שאלת קודם אם אני הלום קרב. בוא נגיד, זה מפריע. מעת לעת זה מפריע, בהחלט. אני גם, היום אני נורא נחמד, נכון, אבל אני גם כועס, ואני עצבני, ואין לי סבלנות. ונרגן, בהחלט, כן. חבר'ה, בואו שבו. אנחנו יושבים המפקד, כן. בתקופה הראשונה של בית חולים ובית הבראה, הבעיה הייתה בעיקר פיזית. היד הזו שלא, היא לא תתפקד. זה יותר הפריע לי. 20 שעות, זה המכנה המשותף של כל אלה שבאו. סיפור מעניין. הקטע של הנפגעים וההרוגים וכל המשמעויות, עם הכאב, עם העצב, כעס על מובילי המלחמה, הוא בא עם השנים. דרך אגב, 80 הרוגים זה הקטע הקל בעיניי. הקטע הקשה הוא כל האחרים, אנחנו כל שרוטי סואץ. ושלא יהיה אחד שיגיד שהוא לא שרוט. אין דבר כזה. אני מודע לרגשות רבים הפוקדים רבים מחברינו, לוחמינו. אני קורא לכולנו לספר את הסיפור, לאמת את האמת האישית, הסובייקטיבית והאובייקטיבית של כל אחד ואחד. מלחמה שאף פעם לא די לה, וקרב אחד מיותר. בסוף, הסיפור הוא לא הסיפור של איציק. הסיפור של איציק הוא נופל על כל המעגלים שסביבו. סלח לי רגע, כן? זה נופל על האישה, וזה נופל על הילדים, וזה נופל על אבא שלי, שהוא בן 89, ושיהיה בריא, הוא חי את זה 45 שנים כמוני, את מה שזה עשה לי. אני חושב שזה סיפור שצריך לספר.